שם אני צריך לחקור. לא, זה דבר מדהים, כי באמת יש משהו שהוא אחדותי, שהוא שלם, שהוא מקיים את הכל, מחזיק את הכל, מהווה את הכל. ובעצם זה גם הדבר שמשלים אותנו, כי אנחנו, הטבע שלנו זה להיפרד, להיות פרטים. זה כמו, זה נקרא זיווג רוחני, שיש משהו שמחבר את הכל, שזה הרגש הכי גבוה. הרי מה כל העולם רוצה באמת? גם בעלי התאוות, הם לא באמת רוצים את התאווה. זה הקליפות, עובדים עליהם, אבל כולנו. הם רוצים חיבור. מה זה, למה כולם רוצים אחרי זוגיות? למרות שזוגיות גורמת להרבה כאב ראש, להרבה כאוס, להרבה... רוב המלחמות בעולם זה לא בדתות, זה בזוגיות. ככה יגידו לפחות הרבה. אבל אנחנו נמשכים לזה מאוד. ורוצים את זה ושוקקים לזה. למה? למרות שזה הפכים, האיש ושע זה הפכים, זה בלגנים. אבל דווקא זה אנחנו, זה... כי זה סימן לחיבור בין בורא לבריאה, בין גוף לנשמה, בין אור לכלי, זה... יש שם ניצוץ מאוד גבוה שאלוקי שצריך להפשיט. וזה דבר גדול. לכן העולם שואף לחיבור, להשלמה. הוא לא דיבר על זה עדיין, אז אולי ידבר על זה פרק ב', אז... יופי, הוא ידבר על זה פרק ב', אז נשמור את זה לפעם הבאה. דבר יפה על הרעיון של השלמות, של האחדות, אבל נשמור את זה לפעם הבאה. אז בגדול, זה נותן הרבה נחמה והרבה שמחה והרבה... שיש כלל שמחבר את הכל, שיש מאחד את הכל. אחד המחלות הגדולות בעולם זה דיכאון. רוב האנשים מדוכאים, אגב, מסתירים את זה. מתחילים תרופות, סמים, לא יודע מה. אבל אם נהיה אמיתי, הרבה אנשים מדוכאים. למה? מה זה דיכאון? שאני מרגיש בודד, נפרד. אני יכול להיות בקהל של מיליונים ואני מרגיש נפרד. תראו את הסרטון הזה, בין הסרטון יפה של איזה אומן, שמעביר מאוד יפה את הרעיון. תראו בקבלה למתחיל באתר, איך זה נקרא, שהרצון לקבל סופי, משהו כזה. הרצון לקבל הוא דבר מת, יש כל מיני... יש שם סרטון יפה שמעביר בצורה אמנותית את הרעיון הזה. אבל הדיכאון זה דבר שמאוד חזק היום, זה אחד המחלות הקשות. התרופה הרי לא מתקנת את הנשמה, היא רק מסתירה את הפגם. תחזור בגלגול, זה לא פשוט. אבל אחד המחלות זה דיכאון, אז עושים הרבה דברים כדי לשכוח מדיכאון, לוקחים סמים, עושים תעבוד בלי להפסיק, זה לא ממלא, אבל עושים, אין מברירה, צריך ליהנות. אבל זה אחד המחלות, אבל זה רק ענף. השורש הזה זה הבדידות, כאילו שהכלי מנותק מהאור. רק בגלל שאנחנו חושבים שהאור גשמי, אז יש ייאוש בעולם פרט, אבל כמו שהרב אומר, אין ייאוש בעולם כלל. אז קליפת הדיכאון זה קליפה מאוד קשה. אפשר אולי לקרוא לזה אבדון. צריך להיזהר מזה. בעזרת השם, לא פשוט, לא פשוט בכלל. אמרתי היום לא פשוט הרבה. למה? כי למדנו על זה שהבורא לא פשוט. אבל דווקא הלא פשוט של הבורא, זה מה שעושה לנו הכל פשוט. אבל המורכב שלנו, עושה לנו את הדברים ללא פשוטים. אז מה נעשה? נחבר את המורכב לפשוט. נחבר את הבריאה לבורא. בעזרת השם שנזכה להתחבר לשלם. ואם נסכם ממש קצר מה שאמרנו, הבורא הוא שלם, פשוט, אחדותי, האחדות הכי גבוהה שאפשר לתאר. הוא שלם. בכל השלמיות, הוא בלתי מורכב, כי מורכבות מבחינתנו זה שניות, זה רצון לקבל. בוודאי הוא מחוץ לכל רצון לקבל. הוא סיבה ראשונית מעל הרצון לקבל, שמבחינתנו אנחנו תופסים אותו כרצונו להטיב לנבריו, כמחשבת הבריאה, שהוא נקרא בורא על שם זה שהוא הסיבה הראשונית, על שם זה שהוא ריבון עלמין, דלת מחשבה תפסה בכלל וכלל. זה דברים פשוטים וגיוניים, אם חוקרים אותם ואם מגלים אותם, וגם המדע מקבל אותם פשוט בכלים חד פעמיים, בדברים נמוכים יותר,
הוא אומר, אתה מומת על פי הטבע, זה דבר פשוט. השכל הישר מחייב את זה, שיש ודאי ראשוני, שיש אקסיומה. זה משכלות ראשוניות. לא צריך להוכיח שצריך הוכחה. למה? כי הלוגיקה שלך בנויה בצורה כזאת. זה דבר טבעי. אתה לא צריך להוכיח את ההוכחה. למה אתה רוצה הוכחה? כי התודעה שלך בנויה בצורה של קודם ונמשך. אז זה מחייב לך שאתה רוצה הוכחה. אבל אתה לא מוכיח את ההוכחה. למה? כי זה אמונה, זה דבר שטבוע בך. אתה לא יכול לחשוב מחוץ לקודם ונמשך. גם משוגע, אם הוא לא מודע לקודם ונמשך, זה עדיין פועל עליו. זה לא משנה, זה גם פועל באטומים. זה לא משנה. זה דברים שהם פשוטים, שהם מושכלות ראשוניות. רק צריך התבוננות, צריך להתבונן. בעזרת השם שנעשה ונצליח, ונזכה לשבור את הפסלים, ונזכה לבנות אמנות של בית המקדש, ונזכה אולי לטעום במשהו מן המשהו של אחדות ושלמות הבורא, וזה ודאי, כמו שהרב אומר, מה זה רפואה? לחבר את הסופיות לאינסופיות. לחבר את הפרט לכלל. כל פרט כפוף לכלל בו נמצא, וודאי, אם אנחנו כפופים לכלל שזה הבורא, שזה המשגיח, אז ודאי, השלמות לא תסולה בפז, ובלתי תתואר. אמן. כן יהי רצון. תודה רבה.